Chers amis, chers auditeurs, bonjour, Monique Nakache à l'antenne pour Paris Culture et Spectacle. Shalom la Mazinim. Bachavo à Shavar. Bachavo à Shavar. Céline Corsia, Minatornit Tzedaka FSJU Israël. Itigalanu et à Ezra, Shenitna Hen, et Tzarfatiim Vehen. La Israélim, ve'ani evakesh mimena hayom leasbir shuv aval maze lama aval hayom rak be'ivrit. Shalom, achshav at mevina et hakol ve'at masbira lamazinim kol ma at osa ba'aretz be'ezra. אני מרכזת פרויקט שקוראים לו עזרה, אברהם וקוזט, שהוא פרויקט בעצם שהתחלנו עם התחלת משבר הקורונה, שהפרויקט הזה הוא פשוט קו חם לאנשים בודדים, או שהם מרגישים מתוחים, או שפשוט הם צריכים תמיכה נפשית, הם צריכים מישהו שידבר איתם, מישהו שיגיד להם שהכל יהיה בסדר, מישהו שגם יפדע שהכל יהיה בסדר. ואנחנו התחלנו ככה עם שלושה ארבע אנשים שדיברנו איתם, קשישים, לא רק מבוגרים, אנשים פשוט שצריכים עזרה נפשית, הקשבה, וזה מה שנתנו בעצם. התחלנו לפני כחודשיים, התחלנו לדבר עם אנשים שהיו צריכים תמיכה נפשית, ולאט לאט התברר שהם מתנדבים מכל סוגים, ואנחנו פתחנו את הקו החם, התחלנו להתקשר לאנשים דרך העיריות, דרך שירות ייעוץ לעזרה, דרך בית אבות, דרך כל מי שרצה שאנחנו נעזור להם בתמיכה נפשית, תוך כדי שהעיריות יכלו לדבר יותר בנושאים כלכליים, נושאים שבהם אנחנו לא מטפלים, בגלל שאנחנו ממש שוב פעם מטפלים, ומה שהכי חשוב לפי דעתי, הקשר בין האנשים, במיוחד בזמן המשבר. טוב, הכל בסדר. וסלין, עכשיו תסבירי לנו איך מגייסים מתנדבים. אז זה הדבר הכי נחמד. האמת שאני מאוד רציתי לפתוח את הפרויקט הזה לא רק למתנדבים צרפתים, אלא לכל הקהילה הישראלית, לכל החברה הישראלית. אז אני ביקשתי ממש מכל המתנדבים להגיע אליי, לדבר איתי, כי אני רציתי מאוד מאוד שלא רק מתנדבים צרפתים יגיעו והצטרפו גם ישראלים. היום ברוך השם יש לנו יותר מ-80 מתנדבים שהם גם ישראלים וגם דוברי צרפתית וגם דוברי איטלקית וגם דוברי ספרדית וגם דוברי רוסית, ולא משנה מאיפה הם. העיקר שהם רוצים לחלוק איתנו את המשימה הזאת ולקחת חלק מזה ולהיות ממש חלק מהפרויקט. אני מאוד גאה להגיד שהיום יש לנו מתנדבים מכל מוצא, וזה נותן לפרויקט הזה עוד גוף, וזה היה מאוד חשוב לי, כי אני גם חושבת שהמשימה שלנו היום בתור צרפתים שגרים בארץ זה גם לקחת חלק מהחברה הישראלית, להיות חלק מהחברה הישראלית ולהביא, לקיים את האיחוד, האיחוד הזה בתור ישראלי ממש, כי אנחנו גם ישראלים, אנחנו לא רק צרפתים, אנחנו גם ישראלים. זה היה ממש חשוב לי שגם בזכותם הפרויקט קיים, ואני מודה להם מכל הלב. וסלין, כל הכבוד לכל מה שאת עושה. ומה את חושבת עם הילדים? מה לעשות עכשיו? כי הגנים והבתי ספר פותחים הדלת, ומה לעשות עכשיו? מה את חושבת לעשות עם ההם? אנחנו לקראת יום הזיכרון ולקראת יום השואה, אנחנו ממש הכנסנו את הילדים ואת הצעירים שלנו לתוך הפרויקט הזה, כי לפי שהסברתי שבוע שעבר, אנחנו מאוד רצינו שהילדים והצעירים, הנערים שלנו, ייכנסו לתוך הכנסים, הטקסים הרשמיים של הארץ, כיום הזיכרון
יום השואה, ונתנו להם אחריות, נתנו להם קשר מיוחד עם המדינה, נתנו להם לצייר ציורים ששלחנו לניצולי שואה, נתנו לציורים שלנו גם לבטא את מה שהסמל של יום הזיכרון, שממש היה חזק מבחינה רגשית, והיה משהו מפתיע מאוד. היום אני חושבת שהצעירים שלנו הם חייבים להיות חלק מהמדינה. אני מדברת, מתכוונת בוודאי לצעירים הצרפתים שלנו שהגיעו למדינה. אני חושבת שהם צריכים להיות חלק מהמדינה, הם צריכים להיות אחראים על המדינה הזאת, והם צריכים להיות כמו הצעירים הישראלים, חלק מה... חלק מהמדינה שלהם, חלק מהפרויקט המדיני שלנו. בגלל זה אני חושבת מאוד שיש עוד הרבה מה לעשות עם הצעירים שלנו. יש הרבה, צריך קודם כל שהם יהיו בטוחים שהם שייכים למדינה הזאת. ואנחנו צריכים להם, לתת להם את הכוח להרגיש שייכים למדינה הזאת. זה הכי חשוב. יש להם פה חוקים, יש להם פה זכויות, כמו לכל צעיר, כמו לכל נער פה בארץ, ואני רוצה לעבוד עוד יותר כדי לאחד את הדור החדש הזה, שיהיה דור ישראלי ולא דור צרפתי ולא דור רוסי ולא דור אתיופי. אני חושבת שצריך להיות דור חדש ישראלי של צעירים, לא משנה מאיפה הם באים. Céline Corsia, FJU Israël, Toda Rabba. Mamash Zihaya Ta'anug Gadol, Leshoheah Itach, Bereshet Ezra, Betornit Tzedaka, FJU Israël. Kulam, Saviv la Shulhan, Aim Falafel, Aim Ala Esh, Bagan, Bemet, Céline? תודה רבה, סילין. תודה לך. להשתמע. Quant à moi, chers amis, je vous dis à la semaine prochaine, Monique Nakache pour Paris Culture. Et spectacle.